לקחי נובמבר. עסקה עדיין אין, אבל בבתי החולים משלימים את ההכנות. בקבינט מתקוטטים ועסקה להחזרת החטופות והחטופים נראית רחוקה, אבל במערכת הבריאות מנסים להסיק מסקנות מהליכי הקליטה והטיפול בנובמבר ולייצר מעטפת מוצלחת יותר הפעם. שומרים מציג את ההערכות, מעלה את השאלות הקשות ביחס להתמודדות עם מצבי הקיצון, וגם את הביקורת של מטה המשפחות שממודר מהתהליך. הנושא מעסיק מאוד את המשפחות, וראוי שהן ייקחו חלק בזה. מאת חן שליטה. קוראת יפעת ניב ברק. הוקלט באולפני המרכז לתרבות מונגשת מיסודה של הספרייה לעברים. עריכה הטכנית, ניר סייג. כולנו מבינים שזה יהיה אירוע אחר, אומרת דוקטור עידית סגל, סגנית מנהלת המרכז הרפואי שמיר, אסף הרופא. החטופים נמצאים תקופה יותר ממושכת בשבי, וחוו אובדנים ופרדות מחטופים אחרים תוך כדי השבי, לא רק תוך כדי החטיפה עצמה. כך, מבחינה רגשית ונפשית, הם נמצאים במקום קשה יותר, ועם פחד מוות עמוק יותר אפילו מאלה ששוחררו בנובמבר. מבחינה פיזית, אנחנו נערכים לטיפול בהזנחה ממושכת יותר. החל מטיפול בפציעות שהתיישנו, וכלה בהשלכות של היעדר אוכל וחשיפה לאור. אלה דברים שיהיו בסדר גודל אחר לגמרי, שאנחנו לא מבינים אפילו עד כמה. דוקטור יעל פרנקל-ניר, סגנית מנהל בית החולים הכללי ומנהלת מתחם השבים במרכז הרפואי שיבא, תל השומר, מעריכה שחוץ מפציעות, זיהומים ובעיות רפואיות חדשות שצצו במהלך החודשים שהם שם, נגלה הזנחה רפואית של בעיות שהיו לפני ולא טופלו. אפילו לרפואה מונעת שלא ניתנה תקופה ממושכת, יש השלכות. למשל, הששת. אחרי שמונה חודשים בשבי, מצריכה התייחסות אחרת. ניסינו לכתוב פרוטוקולים אחרי העסקה הקודמת, אבל בסוף זה מאוד אינדיבידואלי. קלטנו בעסקה הקודמת 28 שווים, והשונות במצבם הרפואי והנפשי הייתה גדולה. אנחנו מעריכים שגם בסבב הבא זה יהיה כך. למרות השוני, עסקה להחזרת החטופות והחטופים אמורה לקבל מערכת בריאות מוכנה יותר מזו שפעלה לפני חצי שנה בשדה לא חרוש. ההלם שאחז במערכת בשבועות שאחרי ה-7 באוקטובר, וסימני השאלה סביב קבלת אזרחים ששהו במנהרות, ויותר מזה, ילדים שישבו בשבי, אמור בשלב הזה לפנות את מקומו למערכת משופשפת ובשלה יותר, שהפיקה לקחים מעשרות החטופים שהגיעו עד היום. מה שמפתיע הוא שדווקא את החטופים המשוחררים ובני משפחותיהם לא שילבו בצורה מסודרת להכנות. מלבד יוכבת ליפשיץ, ששיתפה בכירים במשרד הבריאות בהשגותיה, נותרו החטופים ששוחררו מחוץ לעבודת המטה. בהודעה לעיתונות שהוציא משרד הבריאות בפברואר בנוגע לעבודת המטה שנעשתה כהכנה לעסקה עתידית, נעדר אזכורם משלל בעלי התפקידים שהיו שותפים להכנה. וגם ברעיונות שערכנו עם הרופאות הבכירות מבתי החולים שטיפלו בשווים, הודו כולן כי לא אספו בצורה מסודרת תובנות מהשווים. אני לא יודע אילו לקחים הפיק משרד הבריאות, כי אנחנו ממודרים, אומר פרופסור חגי לוין, ראש מערך הבריאות במטה משפחות החטופים. הם לא מערבים, לא את המשפחות, לא את החטופות המשוחררות ולא את מטה המשפחות. היה ראוי להיעזר בתובנות של אנשים ששבו ולעשות את הדברים בשותפות. ולא לתפוס אותנו כגורם מפריע. חבל שיתקיים דיון כזה מבלי להזמין אותנו. עם כל הכבוד להיערכות של בתי החולים שהיא מקצועית ומרשימה, מי שיצטרכו להתמודד עם הזוועות והשלכותיהן לטווח הארוך, אלו הן המשפחות. הן אלה שיחזיקו את היד ליקיריהן המשוחררים ויעזרו להם להשתקם. המדינה צריכה להכשיר את בני המשפחה לקליטה ולהמשך, וזה לא נעשה מספיק, אם בכלל. במשרד הבריאות סירבו לפנייה שלנו לפרט יותר על פרטי המתווה, בנימוק שעיסוק בנושא כשאין עסקה מוגמרת, רק יפיח תקוות שווא בכרם ובמשפחות. זה תירוץ שלא מחזיק. הנושא מעסיק מאוד את המשפחות, וראוי שהן ייקחו חלק בזה. עסקה יכולה לקרות בלוח זמנים מאוד קצר, וכדאי שנהיה ערוכים. השתתפתי בדיון אחד מאוד רציני במנהלת השבויים והנעדרים, אבל לא קיבלתי סיכום דיון, ואני לא יודע מה נעשה בהמשך אליו. גם לא ראיתי תוכנית לשיקום ארוך טווח של החטופים ומשפחותיהם. חייבים תוכנית כזו לצורך קליטת השבים ולצורך למידה בעולם. ונעשו תחקירים, זה לא שאין כלום, אבל דוח מסודר לא ראינו. האם יש גורם רשמי שעוקב אחר מצב השבים היום? אלה נתונים שאפשר ללמוד מהם. לא ראיתי שנעשה כזה דבר בצורה שיטתית ורוחבית. ברור לנו שהם יזדקקו לאשפוז ממושך יותר. משרד הבריאות כאמור הסתפק כתשובה לפניית שומרים בהודעה לעיתונות מפברואר האחרון, שמרמזת על הבעיות שצצו אז ועליהן ארחיב בהמשך. ההודעה מזכירה את חשיבות הסודיות הרפואית והפרטיות של השווים והשוות, נחיצות הטיפול בהסכמה ובבחירה כשמדובר בפגיעות מיניות, והצמדת אחות ועובדת סוציאלית מטעם קופות חולים, שיסדירו את מעברם לטיפול בקהילה ואת מיצוי זכויותיהם מול רשויות הרווחה. הפירוט המאופק הזה אינו מקרי, ונועד כנראה שלא להודות בכשלים במסגרת דיון ציבורי. שכן המעבר לטיפול נפשי בקהילה נתקע על בי בפעם הקודמת. כפי שציינו כאן, חלק מהשבים נפלו בין הכיסאות, ורציפות טיפול טובה יותר היא אחד הלקחים המרכזיים עליהם מדברים גם בתי החולים. פרטיות השבים נפגעה בחלק מבתי החולים דווקא על ידי אנשי צוות ששיתפו ותעדו ללא רשות. גם מתווה הטיפול בפגיעות מיניות עבר שינויים של הרגע האחרון, אחרי שרוסנה המוטיבציה של המדינה לתעד פשעי מלחמה באמצעות בדיקות פולשניות. הנסיבות המקלות הן שאירוע כה יוצא דופן, ועוד בזמן מלחמה, לא יכול היה שלא להתנהל באמצעות אלתורים ולמידה תוך כדי תנועה. בנובמבר התגלחנו על החטופים הבודדים שהגיעו בסוף אוקטובר, מעידים מי שהיו שותפים להכנות. יוכבת ליפשיץ ונורית קופר מניר עוז, האזרחיות האמריקאיות יהודית ונטלי רענן, ששוחררו כמחווה הומניטרית, והחיילת אורי מגידי, שחולצה במבצע צבאי, סייעו להבין מעט מול מה אנחנו עומדים. אחריהן הבנו כמה משמעותי לאפשר למי שחזרו ולא חייבים התערבות רפואית תכופה, לחזור קודם לחיים, במובן שלקבל חזרה את המשקפיים ואת מכשירי השמיעה, לחפוף ראש. פעולות קטנות שיחזירו למי שלא היו ברשות עצמן בשבי את תחושת העצמאות והערך העצמי, לפני שעתים עליהם עם תשאולים ובדיקות. 105 החטופים ששוחררו בשבע פעימות חודש מאוחר יותר, היוו את מצע הלימוד העיקרי. אז גם הוחלט לקצר את התשאול הראשוני, טריאז', כיוון שהתורים לתשאול שנעשה לפני העלייה למסוק, גרמו לנפילת מתח בעיקר אצל הילדים. הוחלט להסתמך על אבחנות הצלב האדום שקיבל את החטופים מידי חמאס ודיווח מהדרך מי זקוק לטיפול דחוף. מי שהלך על שתי רגליו ודיבר באופן קוהרנטי, הועבר לתשאול מאוחר יותר בבית החולים, כשהמבוגרות מבין המשוחררות תושאלו במסוק. גם עכשיו הראשונים שיחזרו יסייעו ללמוד על השאר, וייתכן שהמסקנה דווקא תהיה הפוכה. יש יתרון לזה שהתשאול נעשה כשהמשפחה לא מחכה ממש ליד, אומרת דוקטור סגל. זה נותן להם רגע לנשום ולעכל את האירוע בלי ההתרגשות שבמפגש. זה גם מייצר אחידות. אין אחד שהמשפחה מלווה והשני לא יכול כי היא נרצחה. המתווה המעודכן של משרד הבריאות מציין ארבעה ימי אשפוז לפחות. ברור לנו שהם יזדקקו לאשפוז ממושך יותר מאשר בעסקה הקודמת, ושהחשיפה לאוכל תהיה יותר מוקפדת. אולי יאכילו אותם יותר טוב, אחרי כניסת הסיוע ההומניטרי, ואפשר להניח שלקראת העסקה יאכילו אותם. אם נגלה שהם לא ירדו במשקל, זה כמובן אירוע אחר, אבל אנחנו נערכים לגרוע מכל. נעבוד לפי פרוטוקולים בינלאומיים מקובלים להכלה מחדש. השפיט רותי רוסו סיפרה שעם חזרתם של החטופים בשתיים בלילה, הם פתחו שולחן בבית החולים עם שניצל וקוסקוס, ולא התלהבו מההיצע של הדיאטניות. בפעם הקודמת היה באמת קשה לעצור את השבים. כל בתי החולים חוו אנשים שמגיעים רעבים ומיד מתנפלים על אוכל. יש סכנה במעבר מרעב ממושך לאכילה מהירה, לכן החלטנו שהפעם לא יהיה בסביבתם אוכל זמין, כדי לא להעמיד אותם בפיתוי. הכנו תדריך למשפחות שבו אנחנו מבקשים שלא יביאו אוכל, לפחות ביומיים הראשונים, וייתנו לנו לנהל את זה. גם לשבים הכנו הסבר כדי שיבינו שאנחנו לא סתם מתקמצנים על שניצל. איך נערכים להתמודדות עם אור יום ועם הניאון בבית החולים, אחרי שהייה כל כך ממושכת במנהרות חשוכות? אחרי הראשון ששב הבנו מיד שחייבים לספק להם משקפי שמש. אנחנו קיבלנו בעסקה הקודמת את התאילנדים שעבדו בעוטף. הם אהבו לשבת בפטיו שבמתחם ולנשום אוויר במרחבי הדשא שתחמנו כדי למנוע הצצה מבחוץ. זה אפשר להם לשבת יחד ולהיות שם אחד בשביל השני בהיעדר משפחה בישראל. מאותה סיבה הם ביקשו להיות שניים בחדר ולא לקבל חדר נפרד. גם עכשיו אנחנו נערכים לכך שחלק ירצו את השקט שלהם ויבקשו חדר לבד, וחלק ירצו להיות עם מי שתמך בהם בשבי או עם המשפחה. המשפחות בטח רוצות להיות עם השבים 24/7, וצריך להזכיר להן שהאנשים האלה חיים בקצב אחר. הם לא חוו את החשיפה התקשורתית שהמשפחות כבר הורגלו אליה במסגרת המאבק. לכן תינתן תמיכה נפשית נפרדת לאדם שחזר ותמיכה נפרדת למשפחה. הצרכים שלהם שונים. סביר שלא נתמודד עם הריונות. כחלק מההיערכות ערך שיבא סימולציות שהציגו לאנשי הצוות מגוון מצבים מעוררי דילמה. לקראת העסקה הראשונה וגם עכשיו, ערכנו תרחישי סימולציה עם שחקנים, בובות ומכשור רפואי, מספר את דוקטור פרנקל ניר. תרחשנו מצבים שעלולים לקרות מבחינה נפשית, רפואית ומשפחתית. למשל, קשיש שלא מבין איפה הוא נמצא, אדם שמתמוטט מבחינה גופנית, וצעירות שעברו פגיעה מינית ולא רוצות שיגעו בהן. הטיפול בפגיעות מיניות מלווה חלק משמעותי בהיערכות? כן. פסיכיאטרים, פסיכולוגים ועובדים סוציאליים שעוסקים בפגיעה בטראומה מינית עברו גם יום הדרכה. דיברנו על מה אומרים ומה לא, ומי אנשי צוות שיהיו בסיטואציה כזו. מה לגבי הריונות? הריון הוא תרחיש קיצון, אבל הוא לא מצריך היערכות מיוחדת מבחינתנו כבית חולים. אנחנו יודעים לטפל בהריונות במצבי סיכון שונים. בכל מקרה, זה לא תרחיש ייחוס מבחינתנו. בקרב אנשי המקצוע גוברת הערכה שההרעבה והמחסור בחמצן במנהרות יקשו על התפתחות של הריון. איך תחזיקי הריון עם חצי פיתה ליום, הם אומרים? הריון גם דורש הרבה נוזלים. יש מחסור במי שתייה בעזה. החטופים שחזרו הגיעו מיובשים ולכן סביר שלא נתמודד עם הריונות. דוקטור סגל, לעומת זאת, לא פוסלת את האפשרות. אנחנו לא יודעים באיזה תנאים החזיקו אותן. אולי הריון התפתח ואחר כך התנאים הורעו. נשים בגטו שרדו הריונות בתנאים קשים. זו אפשרות שנלקחת בחשבון ואנחנו נערכים להתמודד איתה. שבות בגיל הפריון מסרו בקליטתן בבתי החולים בדיקת שתן, במסגרתה נבדק עם מנהרות. המוטיבציה של המדינה לתעד כל אפשרות לפשעי מלחמה ואלימות מינית, גרמה למשרד הבריאות לשקול שימוש בערכת אונס. בדיקה שדוגמת זרע מהנרתיק באמצעות מטוש כדי להפיק ממנו פרופיל גנטי. הרעיון נהדף מתוך הבנה שמדובר בפולשנות מיותרת שאינה לצורך רפואי, וכנראה שגם תהיה חסרת ערך מבחינה משפטית. מה גם שהסיכוי שיתקיימו יחסים כאלה, שכידוע לחמאס שהעסקה קרובה, כמו גם הסיכוי שיהיה עם מי להצליב את המטען הגנטי הזה, קלושים שניהם. ובכל מקרה, תקיפה מינית יכולה להיות מתועדת גם בדרכים אחרות. אחת הנשים שיעצו אז למערכת הבריאות בנושא, היא יעל שרר, מקימת הלובי למלחמה באלימות מינית, שמתמחה במדיניות בריאות בהקשר של איסוף ראיות. המדיניות שנקבעה בסופו של דבר, היא לעשות רק מה שבאמת צריך, ולא כל מה שהיפותטית אפשר. את המעבר לקהילה צריך לשפר. תרחיש של חטופים שיחזרו במצב נפשי קשה נתפס כאפשרות סבירה בהרבה מאשר הריון, כאשר שתי אפשרויות, הריון ומצב פסיכוטי, נתפסים באופן אבסורדי כמצבים שהתמודדות איתם קלה יותר לבתי החולים, מאשר מצב ביניים מתעתע. ייתכן שיגיעו עכשיו אנשים במצב של פתולוגיה עם הפרעה נפשית, אומרת הפסיכיאטרית פרופסור סילבנה פניג, מנהלת המחלקה לרפואה פסיכולוגית בשניידר, שליוותה בסבב הקודם ילדים ואימהות ששוחררו. ודווקא בזה אנחנו מומחים. יש לנו את הכלים, את התרופות, את הטיפול הפסיכולוגי. זה יותר מוכר ופשוט מלקבל אנשים שלא הגיעו עם מחלה קשה או הפרעה ברורה. כמו אלה ששבו בנובמבר. נכון. אם כי גם שם לא כולם היו מקשה אחת. ככלל, ילדים ששהו בשבי עם הורה או דמות מטפלת שתפקדה טוב, היו במצב טוב יותר ממי שעברו את זה לבד. פנינג מעלה נקודה נוספת. זה מאוד פוגע לקחת אדם שרק חזר מהשבי ולשים אותו שוב במקום מבודד להסתכלות. הם צריכים להגיע למקום שמתבונן בהם בצניעות ובסבלנות, בלי החלטות מהירות. ורק אחרי הערכה ראשונית עם כלל המומחים הרלוונטיים לאותו אדם, להחליט במה להתמקד. אי אפשר להפריד בין גוף ונפש. סביר שגם המצב הגופני של האנשים האלה מצריך טיפול. תת-תזונה, למשל, עלולה לגרום לדיכאון ולבלבול. אם אחד השבים יסכן את עצמו או את הסביבה, ניתן לו חדר לבד והשגחה. נספק הגנה בתוך המחלקה שמקבלת את כולם. חשוב לנו לתת להם מההתחלה תחושה של מקום בטוח. המנהלת האדמיניסטרטיבית פיזרה ריח של כביסה נקייה כדי שתהיה הרגשה ביתית. שאלנו מה הם אוהבים לאכול, וסיפקנו אוכל אהוב ומזין, כמו מרק עם קני דלח, לילד שביקש. היכולת לספק את כל השירותים במקום אחד, אוכל, בגדים, בדיקות ועזרה נפשית, התגלתה כנוסחה מאוד טובה ליצירת ביטחון אצל השווים. ואז הם שוחררו והרגישו חסרי אנרגיה להמשיך את הטיפול. את המעבר לקהילה אכן צריך לשפר. התפר הזה, ברצף הטיפולי, לא עבר חלק. חיכו להם פסיכולוגים בקהילה, ולא תמיד הייתה התאמה טובה בין המשפחות והשבים לבין הטיפול שהוצע להם, וגם לא העברת מידע מספקת. המטפלים בבית החולים הכירו את המשפחות, נפגשו איתן על בסיס יומי כמה פעמים ביום. זה היה טיפול אינטנסיבי, וצריך למצוא דרך להעביר את המידע שהצטבר בו טוב יותר. לא להסתפק בסיכום אשפוז. שיהיה פרוטוקול שיסדיר את לקיחת המושכות. המידע של מי שטיפל קודם הוא סופר חשוב. כמו שהמידע שקיבלנו מהמשפחות הממתינות היה הבסיס מאוד חשוב בשבילנו. התייעצנו איתן לגבי הדמות שתספר את הבשורה המרה על קרובי משפחה שנרצחו. חשבנו יחד איתן מי מתאים שיקבל הילד עם ההגעה לישראל ומי יחכה בבית החולים. דוקטור פרנקל ניר מוסיפה כי ההחלטה מי ומתי יבשרו בשורות קשות לשווים התבססה על ההתרשמות של הצוות שקיבל את האדם ששב לגבי מצבו הנפשי, והדברים שהוא שאל וידע. כשנדע מי השמות שיגיעו אלינו בפעם הבאה, גם נקבל את החומר שנאסף עליהם בחודשים האלה. אם הם שבו עם חטופים שכבר חזרו, אפשר יהיה להבין מאלו ששבו. אם הם שמעו ברדיו על מה שקורה ואיזה מדע הם החליפו ביניהם. החלטנו לצמצם כמה שיותר את אנשי הצוות. גם בשיבא וגם בשמיר, הבינו שהעברה מסודרת של מידע לאנשי המקצוע שיטפלו בחטופים אחרי השחרור מבית החולים היא קריטית להמשך. משרד הבריאות אמנם מציע, במסגרת הפקת הלקחים, אחות ועובדת סוציאלית שיטפלו בבירוקרטיות. אבל בתי החולים, לצד הבטחה לשיתוף פעולה עם הקהילה, מציעים את המשך הטיפול אצלם. יש לזה היבטים כלכליים, כמובן, אבל בתי החולים מעדיפים להדגיש את המחויבות המוסרית בפרט כשמדובר בטיפול נפשי שכבר יצר היקשרויות. פתחנו מרכז שווים שייעץ למי שיהיו מעוניינים להמשיך אצלנו אחרי השחרור, מסבירה דוקטור פרנקל ניר משיבא. זה לא יחליף בכל המובנים את הטיפול בקהילה, אלא יעשה במקביל ויאפשר, למשל, להמשיך עם אותו מטפל למי שיתחברו לפסיכולוג ופסיכיאטר מטעמנו, אחרי שנפגשו איתו כמה פעמים ביום. אפשר יהיה גם לפגוש אותו מדי פעם כעוגן מהצד ולהמשיך עם מטפל בקהילה. הפקת הלקחים לגבי התנהלות הצוות הרפואי, ובכלל כל מי שבא במגע עם השבים, מתייחסת גם לסוגיית הפרטיות. ההתרגשות שליוותה את חזרת החטופים לא פסחה גם על פרסונל בתי החולים. דיווחים על אנשי צוות שהרשו לעצמם לתעד או לנכוח בפגישות שלא רלוונטיות לתחום טיפולם, אבל כנראה סקרנו אותן, גרמה למערכת הבריאות להבין שזו סוגיה שדורשת טיפול. עמדו המון אנשים במסדרונות ברגע הייחוד עם המשפחות, אומרים גורמים שליוו את השווים, וזיהינו שאלה צוותי רפואה וסיעוד שלא שייכים למחלקות האלה. עם התקשורת היה יותר קל להתמודד, התקינו מעין שרוול בכניסה לבית החולים, והאמבולנסים פרקו בתוכו, או שאנשים ירדו מהמנחת לתוך בית החולים. לגבי הדלפת מידע של אנשים מבפנים, זה כבר מורכב יותר. לא מדובר פה במסה של אנשים. בצילום מטופלים או חיטוט בתיקים הרפואיים, מעבר לעובדה שהם פשוט אסורים, גם הביאו בקלות לזיהוי הבן אדם. מספיק שתזכירי מגדר וגיל, כדי שמעגל האפשרויות יצומצם מאוד. לזכותו של שיבא ייאמר שהוא לא אפשר לעובדי בית החולים להסתובב עם פלאפונים במחלקת השבים, והצוות יתנהל באמצעות מכשירי קשר ואוזניות, כדי שהשיחות לא יישמעו במרחב הציבורי. על הצורך לנשום אוויר התגברו בדרכים שפרנקל ניר עדיין מסרבת לחשוף, כדי שתוכל להשתמש בהן גם בעתיד כנגד סקרנים. מאחר שהם הרגישו שעברו ממקום סגור אחד למקום סגור שני, הוצאנו אותם לטיול באגם שיש בשיבא כדי שיחושו את החופש. לא אגלה פה את השיטות, אבל הצלחנו לשמור על פרטיותם. הפקת הלקחים כללה גם צמצום של אנשי מקצוע במתחמים. בהתחלה כל אחד בא לראות במה הוא יכול לתרום, והתגודדו סביב המיטה של החטופים, כמו מקהלה יוונית, מספרים גורמים שקיבלו דיווחים מהשטח. לא את הכל חייבים כל אנשי הצוות לשמוע. אנשים זכאים לפרטיות. יצטרכו את המומחיות שלך? יזמינו אותך. היה צריך לפתח גישה אסרטיבית גם כלפי החיילים ואנשי מד"א שליוו את החטופים, ורק רצו להיכנס לומר שלום. פרופסור פניג הבינה את זה עוד מהסיקור התקשורתי שליווה את חזרתה של החיילת אורי מגידיש. כשראיתי בטלוויזיה את כל ההמונים שחיכו, הפנמתי עוד יותר כמה ההצפה היא לא נכונה. החלטנו לצמצם כמה שיותר את אנשי הצוות שיטפלו בהם, וזה היה לא פשוט. כי כולם רצו לקחת חלק והיו שנפגעו. אבל התעקשנו על זה. תחושת הביטחון של השבים, גם במקום שהוא תחנת מעבר כמו בית חולים, היא מרכיב חשוב בשיקום.